בוא, הופ, בוא, בוא לאבא. יופי, יופי, יאללה, מהר, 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 כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. הופ, הופ, כל הכבוד לנתנאל. בוא, בוא, מהר, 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 מהר לאבא. מהר, יופי. נו, בוא, הופ, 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 הופ. בוא, בוא, בוא. יופי, הופ, הופ, הופ. בוא, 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 בוא. בוא, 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 בוא. בוא, מהר, הופ, הופ, הופ. כל הכבוד, כל הכבוד. יפה מאוד, יפה מאוד. כל הכבוד. יופי, הגעת ליד. כל הכבוד. עכשיו תראה לנו איך אתה יושב. איך אתה יושב? נתנאל, תראה לאבא איך אתה הולך לשבת. תראה.